רשת דייסו היפנית הגיעה לישראל. אנחנו נמצאים בחנות הראשונה של הרשת בארץ, שנמצאת באשדוד. כבר אפשר לראות שהחנות עמוסה במעריצים נלהבים של תרבות יפן, בעיקר מעריצות. דיברנו עם כמה מהקונים פה כדי לראות מה כל כך נחמד ברשת הזאת, והאם המחירים פה בכלל משתלמים. קוניצ'ווה! ברגע שהכריזו על דייסו, ישר אמרנו, אנחנו באות לפה. אנחנו מכורות של דייסו, גם היינו ביפן, כי היינו שם מלא. אז אני מניחה שאתן אוהבות את תרבות יפן. מה? למה את חושבת? אין לי מושג על מה את מדברת. זה איפור של סגנון שנקרא גיארו. זה יותר כאילו איפור שהוא מנבה, שזה תת קטגוריה. זה אופנה יפנית שהיא בשיבויה. יש לך גם עדשות שמגדילות את ה... עדשות שמגדילות, גם ריבועים, כן. חצי יפנית, חצי מרוקאית, חצי יפנית וחצי פולניה. תגידי לי, מה כדאי לי לקנות פה? קולבים, להעמיס בקולבים, כי יש כאן... למה? כי יש כאן קולבים, 10 קולבים ב10 שקלים, זה נורא זול, וכל מיני פיג'יפקס ומחברות וקלסרים, וכל מיני טייפים, וושי טייפס כאלה מגניבים, וצ'ופסטיקס בשבילי, כי זה חשוב, וקולבים. את כל הניירת החמודה הזאתי. זה פשוט חמוד לאללה. הכל פשוט כל כך חמוד, אני פשוט כזה, כל דבר חמוד, אני כזה, אני רוצה את זה ואת זה ואת זה. כאילו, גם הלייס טייפ, זה משהו שאין בשום מקום בארץ. יש מחצלות כאלה, אני לא יודעת אם יש אותן גם כאן, אבל שזה פלסטיק כזה, וזה נוח ממש, וזה תמיד עם ציורים חמודים. מגבות כותנה, ככה שאם את רוצה להטפיח לחם, את שם את זה מעל. גרביים אם רוצים להשתמש עם קפקפים, קאפקייקס כאלה שאפשר להכין. זה בשביל כאילו בקבוק שתייה, אפשר להשאיר אותו קר. השקיות זה לשמור את הבגדים, ככה שכאילו יישמרו בארון ולא יקבלו כל מיני דברים עליהם. גם כאילו להוציא את האוויר, ככה שבגדי חורף. השקיות וא? בדיוק, שקיות וקום. מוצרי קוסמטיקה? אין. Yes. לא הביאו, לא הביאו מיפן. לא, הרוב לא. אוי, איזה בסה. יש לי מלא כלים, שזה נחמד שזה קטן יותר, אפשר לאכול כמו היפנים, בכמויות פחות מוגזמות. קניתי בובה של לוויתן, וקניתי קרח של פנדה. שמי, זה ממש חמוד. כן. וקניתי סוכריה, כי אי אפשר, כאילו, בלי. להחזיק דברים חמים בצורת חזיר, וכן. גיד הבובת לוויתן, זה שווה 10 שקלים? כאילו זה חמוד, ואני כבר כאן, אז למה לא? בסופו של דבר זה 10 שקל, וזה לא כזה נורא, זה... זה בסדר. יש מוצרים שלא שווים פה 10 שקלים לדעתי, שבמקסטוק אפשר למצוא אותם ב2 שקלים. כן, זה לא יהיה כמו בדייסו ביפן, שאת פשוט מעמיסה הכל כזה לסלסלה ולא יוצא הרבה, זה יותר מחושב. יותר זול ביפן, הרבה יותר. In Japan, we almost like for the US dollars, we sell all the items like for $1. So to compare with the other store in Israel, I think it's still like, I think it's a good price for us to sell them. But more expensive than in Japan. Expensive, yeah, still more expensive. The atmosphere make the customer pay more. 10 שקלים זה סבבה לאיכות ולמוצרים. כמעט פי 3 אבל. אני אישית כאילו מוכנה לשלם את המחיר הזה על משהו שאני לא אמצא בכל חנות, והמבחר פה והסגנון, כאילו שווה את המחיר בכל זאת, לדעתי. כמה כסף אתן מתכוונות להוציא פה היום? כן, מאות, כמה מאות כאלה, כן. מצד אחד את חיה ביפן וזה יותר זול, מצד שני את חיה בדירת קובייה, כאילו זה אפילו לא חדר, דירת קובייה. כאילו כן, יש את החסרונות ויש את היתרונות, לא צריך להתלונן על כל דבר. אז כמה הוצאת בסוף? 200. סביר. כן, לא נורא. אני עובד עם האינסטגרם, ואני מאוד אוהב את כל השטויות הקטנות האלה שתמיד מצטלמות נורא טוב. אז הייתי חייב לבוא לקנות כמה דברים. לאבא שלך? אבא שלי פחות. אוקיי.